אז אני מיכל גורדון, ובשביל לא... יש לי לעשות שזה יהיה קרוב ל-6 דקות ולא ל-20, אז אני לא אשתמש בעכבר הזה. קודם כל, תודה למיכל על ההרצאה, היה מרתק, ואני רוצה להגיד שאומנם מודגש פה, וזה נורא חמוד והכל, המיכל, מיכל, מיכל, אני חושבת שא' זה לא טוב לכל המיכאלים ושכמותם, וזה לא בסדר. וב' אני אישית, מה שאותי מעניין במפגש הזה, זה דווקא לא שזה מיכל, מיכל ומיכל, לא הדומה, דווקא השונה. דווקא זה שיש פה מישהי מהפקולטה להנדסה, מישהי מהפקולטה למדעי המחשב, ומישהי מהפקולטה לעיצוב. שזה בעיניי אחד היתרונות הגדולים של המכון הטכנולוגי, והטענה שאני רוצה קצת לדבר עליה, אני אדבר על רובוטים, אבל זה קצת נכון בכלל, היא שהעולם קצת משתנה היום והולך למקום הזה. ואני חושבת שהמוסד הזה יש לו יתרון בזה שיש בו את השלוש מחלקות האלה. אני חושבת שכולנו יודעים שנורא יפה מה שמיכל אמרה, אבל למשל, אחת הבעיות שעולות, אם סטודנט מרגיש שרוכבים עליו והוא רק עושה משהו בשביל מישהו אחר, זה באמת חבל. בשביל שסטודנט ירגיש שהוא באמת לומד משהו, היה ראוי שיהיה גם מנחה מתחום התוכן שלו. אוקיי? אם בפרויקטים שמיכל תיארה היה סטודנט שיכול לקבל הנחיה גם לא רק ממישהי מעיצוב, אלא גם ממישהו, אני לא רוצה רק לעשות פה הטעיה נשית, ממישהו ממדעי המחשב, אז הוא היה לומד בתחום התוכן שלו ועדיין תורם לפרויקט. הפרויקט היה יכול להתרומם יותר טוב, אולי אפילו היה יוצא איזה משהו מחקרי שבר פרסום. ובעיניי, פה תמון הקסם של המכון, בגלל שאני חושבת, וכולנו יודעים, ששיתופי פעולה קל לעשות כשנפגשים. וגיאוגרפיה היא חשובה. אז נכון שאני יכולה לעשות שיתופי פעולה עם מוסדות אחרים, וכל אחד פה לכאורה יכול לעשות שיתוף פעולה עם מישהו רוצה, אבל זה שאנחנו נמצאים פה, זה איזשהו יתרון. ואני אישית רואה גם במועדון הסגל, והרמת לי להנחתה, אז אני אציין, אם זה באמת הולך להיות מועדון הסגל, הייתי שמה פה מכונת קפה טובה, שאנשים יבואו לשתות קפה טוב וזה יביא אותם לפה. ואומרת, בשעה כך וכך ביום חמישי, יהיה פה אפילו עוגות. בשביל שאנשים יבואו לפה, ובשביל שיבצר המקום הזה, שניפגש ושנדבר. כי בינינו, הזמן הזה שמדברים עם אנשים, ונכון, לפעמים גם מדברים על העבדה, אבל גם מדברים על מחקר, הוא זמן שיכול לייצר פרויקטים. אז אני, המטרה שלי בחמש דקות האלה, גם שתהנו ושתשמעו קצת על רובוטים חברתיים, וגם שאולי אם יהיה פה אחוז אחד, שזה אומר בן אדם אחד, שירצה לעשות איתי משהו אחר כך, אז עשיתי את שלי. אז זה הכוונה. ואני אישית חושבת שבכלל מועדון הסגל, הייתי שמחה לדעת מה כל אחד פה עושה, שאולי בשביל למצוא את השיתופי פעולה האלה האפשריים, וזה הכוונה. אז אני הולכת להראות לכם קצת רובוטים חברתיים, זה המעבדה שהגעתי ממנה מ-MIT, וגם בקצרה את פרויקט שלי. תמר, תעשי לי ככה, כאילו, כשעוברות הדקות. אני יודע. אז זה נקסי, ואני פשוט אתן לסרטים לדבר בשם עצמם, כשהם יעבדו. וזה רץ ככה לאמצע הסרטים, סרטונים כולם באינטרנט. שומעים? שומעים? I can tell you that I'm sad, mad, confused, excited, or even bored just by moving my face. But I hope you can see that I'm very happy to have met you. Thank you for visiting me, and I hope to see you again soon. Okay, אז זה היה נקסי, ונקסי הוא רובוט חברתי. ובעצם מה שהוא הוציא ממכם זה אולי מחלקכם איזה טיפה חיוך על הפרצופים שלו. הוא גם רובוט שיודע להזיז את היד, אבל הפוינטה שרציתי להדגים פה זה הנושא של החברתיות, העובדה הזאת שרובוט מתקשר רגשות. למה? בגלל שאפשר לעשות עם זה דברים. מה אפשר לעשות עם זה? זה לא כזה טריוויאלי. כאילו רובוטים תעשייתים שמזיזים דברים, הרובוט הנפלא ששואב אבק, למי שיש תענוג, הוא שואב אבק, יש למה לקנות אותו, אבל למה לקנות רובוט שעושה לי פרצופים, למה זה טוב? אז העניין הוא שיש כן הרבה אפליקציות. בנושא הזה אני אראה פה סרטון קטן של אוטום, שזה דווקא רובוט שעכשיו סטארט-אפ שצמח, נפל, עכשיו מוקם מחדש, עם טכנולוגיה קצת עדיפה, אבל מה שאתם רואים פה זה רובוט שהוא נורא זול, אם תסתכלו מבחינת מה עושים בו, ואני אציין שזה תולדה של מחקר, אבל מחקר שהיה במדיה לב לפני כבר, אני חושבת, 10 שנים,
הראה שרובוט כזה ששמים אותו בבתים של אנשים, והוא מטרתו, כל מטרתו היא, הוא לא עושה יותר מדי, הוא נורא זדול, אוקיי? הוא רק יודע להסתכל עם העיניים, ובסוף העיניים שלו יודעות לעקוב אחריך, ויש בו טאבלט, ובעצם במחקר השוו בין תנאי שבן אדם מנסה לשמור על דיאטה, מדבר עם דיאטנית או רופא לצורך העניין, ומנהל את הדיאטה שלו במחברת, לעומת מדבר עם דיאטנית או זה, ומנהל את הדיאטה שלו עם טאבלט, ואותה אפליקציה של הטאבלט מחוברת לרובוט שגם מסתכל עליו, והרובוט יושב במטבח. אנשים שעבדו, שהיו בתנאי של הרובוט, לעומת הטאבלט, שזה תנאים די דומים, בעצם הצליחו לשמור על הדיאטה פי שלוש זמן מאשר אנשים ללא הרובוט. עכשיו תחשבו על זה, כולנו כל הזמן מנסים לעשות דיאטה, ומשהו שגורם לנו להישאר ככה להמשיך, וזה עוד רובוט נורא נורא מינימליסטי כזה. אז, אופה. האמת שלא, אז בגלל שתמר אמרה שאני קצת מעכבת בזמנים, אז את הרובוט הזה אני דווקא לא אראה לכם, מי שרוצה יכול להסתכל עליו ביוטיוב. אני אראה לכם את ג'יבו, שג'יבו הוא תולדה של מחקר, של המחקר הזה. אולי ראיתם את זה? He's the world's best cameraman. By intelligently tracking action around him, he can independently take video and photos so that you can put down your camera and be a part of the scene. Jibo, take a picture. He's a hands-free helper. You can talk to him, and he'll talk to you back, so you don't have to skip a beat. Excuse me, Anne? Yes, Jibo. Melissa, just sent a reminder that she's picking you up in half an hour. To go grocery shopping. Thanks, Jibo. He's an entertainer and educator. Through interactive applications, Jibo can teach. Let me in, or else I'll... And I'll... And I'll blow your house in. אוקיי, הסרט המלא, כמו שאמרתי, נוכחו אתכם ביוטיוב. ביוטיוב. אבל בעצם את הרובוט הקודם שראיתם אפשר גם להלביש על ג'יבו. מה שמעניין בג'יבו זה שג'יבו זה פלטפורמה, הוא הולך להיות המיליוני דולרים שהצליחו להיות מושקעים בו, והוא אמור לצאת באביב הזה, נקווה שהם יצליחו, זה תכף. כמובן שלישראל הוא יגיע השנה אחרי, והקליטת עברית שלו כמובן פחות טובה, אבל העיקרון הוא שהוא פלטפורמה, והרעיון הוא לייצר קהילה שתפתח סקילס, כמו שהטלפונים החכמים יצרו את קהילה שפיתחה אפס. אז אנחנו במדעי המחשב בעצם נתמודד אם היום אנחנו הולכים למקום של בוא נעזור לסטודנטים לדעת איך מפתחים אפליקציות טובות, אז אולי איך לפתח סקילס טובים, שזה אינטראקציות יותר רב-ממדיות שיוצאות, שימו לב שהן יוצאות מהרובוט, זה מתחבר יפה לעולם ה-Internet of Things ולחומרים בחוץ. אני בקצרה, הרי ממש שנייה, את העבודה שלי שנעשתה ב-MIT, שפה אנחנו רואים עוד רובוט חברתי שיודע לעשות פרצופים. פה אנחנו רואים איזושהי בדיקה שילדה בת 5 יכולה לתכנת את הרובוט, והיא מייצרת בעזרת מדבקות, שזה משהו שילדים נורא אוהבים לעבוד איתו, חוק, ואז מפעילה אותו על הרובוט. עכשיו כל פעם שהרובוט יראו ככה, אז זה. וזה היה שלי הפרטי, וזה ממש ככה בקצרה, כי באמת, שוב, אני לא רוצה להעלות אתכם, אבל מי שמעוניין לשמוע עוד פרטים, מוזמן. העיקרון כאן, וגם בעוד רובוטים שקיימים היום, טכנולוגיות שמשתמשות ללמידה או לפעולות אחרות, היא קצת להוציא את התכנות לעולם. תשימו לב שמה שהראיתי עכשיו, דוגל בעקרונות של tangible programming, מוחשי. אנחנו מתכנתים באמצעות, יש פה עוד משהו של קוביות או מדבקות. אנחנו נמצאים בעולם האמיתי, אנחנו מייצרים איזושהי חוויה שהיא קרובה לעולם שבו אנחנו עובדים. אם אנחנו מתכנתים רובוט להתנהג בצורה חברתית, אז אנחנו גם עושים את זה בצורה חברתית. אנחנו מראים לו את החוקים, שומעים, אומרים. האינטראקציה שלנו בעצם יכולה, בגלל שהטכנולוגיות היום מאפשרות, לצאת מחוץ לקופסה ולא להיות תמיד הטקסט הזה. היא צריכה להיות מותאמת לחוויה, למה שבעצם
הבן אדם מתכנת. מבחינת, כיוון שאני באה ממדעי המחשב, אני רוצה להגיד שמבחינתנו, לדעתי יש אתגר היום שדווקא נורא מתאים לשילוב הזה של מתכנתים, מהנדסים ומעצבים. שאנחנו מוציאים את החוויית משתמש מהמחשב ששם היא ישבה, החוצה לעולם האמיתי. המעבר מאפס לסקילס, המעבר מפיסי וטאבלט לרובוטים וגאדג'טס, שזה IoT. מבחינת עולם מדעי המחשב, אני חושבת שהאתגר התכנותי הוא שוב לקחת, לייצר מערכת ריאקטיבית. אוקיי? הענן הזה שאתם רואים, זה מבחינתי מערכת ריאקטיבית, לקחת את האינפוטים שמגיעים מהעולם, שיכולים עכשיו להיות סאונד, ויז'ן, טקטייל, וכמובן אינפורמציה מהרשת, כי כולנו היום יש לנו חיים שלמים בענן, לעשות עליהם איזשהו עיבוד ולתת את האוטפוט, אם זה באמצעות רובוט, אם זה באמצעות אינפורמציה ברשת, אס-אמס שמגיע וכן הלאה וכן הלאה, כשהעיבודים צריכים לטעמי לבוא ממדעי המחשב ולנצל את הכלים הכבדים שיש לנו של אלגוריתמיקה וכן הלאה. זהו. תודה.